נקודת ראות קצרה של דור שני על 25 שנה האחרונות של צבא. ערב טוב לצופים וערי חדשות צבא מבי יעקב ואחי מאיר. בשעה זו ממש מתכנסת חבורת צבא הידועה לשמצה בחגיגת חצי היובל להיווסדה. אנו עוברים כרגע הישר אל השטח לכתבנו ואדי מוקלק אליך ואדי. יעקב, אני יכול כמעט לשמוע אותך, אבל פשוט יש לי אצבע באוזן. דיים, אני מרגיש אותו דבר. רק אם אתה יכול עכשיו לומר לנו, מה אין לך רוחות באולם? יעקב, אני לא חזאי, קשה לי לומר לך לגבי אין לך רוחות במשך אוויר, אבל שאל אותי משהו לגבי המסיבה. באמת, בנוגע למסיבה, ואני אולי אתה יכול לעדכן אותנו מה קרה? שוב יעקב, אני לא חזאי, ולא יכול לעדכן אותך לגבי הקרה. אבל האווירה מתחממת. מהממת? בינתיים משעממת. מהממת? כן, בעולם פה מאוד מאורגן. אני שמח שאין שום בלאגן. הכל בסדר, אבל אני מזל לשידור לאולפן. תודה לבדי, אנחנו מקווים שהערב יבוא שם בשלום. ושלא יהיו מהומות. אפשר לעבור לפרסומות. חבורת בטלני צבא. בואו נצטרף לחבורה של בטלנים. אנשים עם כרס ועושי שומנים. אנחנו יכולים להבטיח לך מסיבת פורים ובשבתות פיקניק בערים. ריקודי עם ומסעות ברגל רחוקים מאיתנו כקדושה וחבר. שרי טיולים בשבילנו הם סבל כשאפשר להיפגש בשבתות בכדורגל. בטן גב ובווידאו סרטים עדיפים על לילות ירח לוהטים. פיקניק במודיעין עם איזה שש קש קטן זה הרבה יותר בטוח מאשר לקפוץ בזוויתה. היי, תומים שלווה ולא עושים שום דבר. בואו נצטרף לבטלנים של צבא. כתבנו מדווח שיש לך לבוא לכלב שלו, אתה בא או לא, אז הוא בא או לא. חברים מאוד, נעבור לכתבה הבאה שהרגע הגיע למערכת. שיטפון שטף את נחל תמרים במדבר יהודה. כנראה שהצטברות של גשמים מעלי ירושלים שרפה בעלי חיים, צמחים וסלעים. כתבנו אחרטון פגש בשטח את אילן, מטייל מיטיב לכת וחובש בשעות הפנאי. אליך אחרטון. מה נשמע? מה נשמע? אילן עדדי, אחד מעבודי הכבל. אני שואל אותו כמה שאלות לגבי השותפון שהיה ב... אילן, מה אתה יכול להגיד לשותפון? אנחנו היינו פה אפרים, אני מגיע, ופתאום הגיע מלא סחף גדול של מים ואבנים וסלעים וכל השירה שלנו, פשוט אמרנו ככה, ואנחנו פשוט אמרנו ככה. Thank you.
השאלה, מהי צבא שתיים? הבאנו לאולפן מומחה לטיולים, מר אלון נחל עמוש. אלון, מדוע אתה ממשיך בצבא נקרא צבא שניים? מה זאת אומרת? רק שניים. כרגע נודע לנו כי מתרחש משהו בחניון יהודיה ליד החווה של קצ'ה. כתבנו במקום, חנן משושי מדבר, חנן, אני מתחנן חנן, אנא, ספר לנו מה קורה בחניון חנן. כן, כן, חנן משושי ליעקב, עקב עיכובים בשל כאב בעקב. התעכבתי, אך עכשיו אני יכול לספר לך ולצופים בבית את אשר עיניי רואות. מה שקורה כאן, חבורת צבא באה לפיקניק בחניון יהודיה, ולכן נוצר פה פקק של 440 טרנזיטים של בזק וקורקינט צהובה אחת של נהג עונה לשם שמולי. יש לנו כבר התבלה כי משגיח החניון אינו מצליח בגביית תשלום הכניסה, כי הצבאניקים הוותיקים טוענים שבשנת 73 הכניסה הייתה חופשית. אני מצטט את אחד מהחבורה בשם מומו שאמר לשומר, תשמע חמודי, אתה עוד היית ג'חנון קטן כשאנחנו כבשנו את מעלת הנזירים בוואדי מוקאלי. זה שמעתי מילה במילה ממומו. חנן משושים, החווה של קשה. חנן, תודה. מספר הודעות, אבי בן ברוך. מושפז אחרי שסלע דפק פה מחורים. אז לא לך לזוז מכאן. יש לי קטן, נעצר סוף כל סוף שלשום עקב זביתות יתר. ואין עוד אהבה לי בחור על הכיף כבר. לסיום, הודעה קצרה. אבי אמרה לי מוסר שהקפה מוכן.